מסעות, המרכז המקצועי לתרבות הפנאי. חנות הממוקמת במרכז הארץ, המהווה את המוקד המקצועי למטייל, לחייל ולאוהבי האקסטרים. מסעות רואה את עצמה כדלת על העולם, כמרכז המטיילים והסקי הכי מקצועי בארץ. עם צוות בעל ניסיון אישי של שנים בטיולים, סקי והספורט האתגרי. כאן תוכלו למצוא מגוון רחב של ציוד טיולים, מחנאות וסקי, ברמות מחיר ואיכות המתאימים לכל כיס. צוות מסעות, צוות שמאוהב בטבע ובשהייה בו, חולה על הספורט הלבן ומחפש איך לכבוש את הפסגה הבאה. הוא צוות שמוכן לעזור, לייעץ ולהמליץ לכם על דרכים להגשמת החלום שלכם. כך תוכלו לשפר את איכות שעות הפנאי וליצור חוויה בלתי נשכחת. עם חיוך והושטת יד, נדריך אתכם בצעדכם הראשונים, בתנועות הנוער ובגיוס הצבאי. לנו יש הכל. חוץ מאולי, ערים מושלגים והטבע במלוא הדרום.